שלום, כאן אוהד צדוק מאתר גאדג'טי, והיום יש לנו משהו מיוחד בשבילכם. יש לנו כאן את האסוס זנפון 8, סמארטפון הדגל החדש של אסוס, שאני חייב לציין שבאופן יוצא דופן קיבלתי מכשיר שאני באמת לא יודע מה לצפות ממנו. לא ראיתי תמונות שלו, אני לא יודע טוב עדיין לא מפרט, רק מה שקיבלתי ממש שקיבלתי את המכשיר לידי לפתיחת הקופסה הזו. אז מה אנחנו כן יודעים עליו? מדובר במכשיר שאמור להיות קומפקטי ועוצמתי, עם מרכז השבבים סנאפדרגון 888 של קואלקום, יחד עם 16 ג'יגאבייט רם בדגם שאנחנו קיבלנו, יש גם דגם 8 ג'יגאבייט רם, מסך AMOLED 5.9 אינץ', ככה שהמכשיר קומפקטי כמו שאמרנו, משהו בין האייפון מיני לסמסונג גלקסי S21, עם מסך בעל קצב רענון מהיר של 120 הרץ, באמת מכשיר על טהרת המהירות, משק המשתמש אמור להיות מאוד קרוב לאנדרואיד ונילה, ככה שמדובר במכשיר שיכול להיות מעניין מאוד לחובבי האנדרואיד. ובואו נעבור לפתיחת קופסה, יש לי ציפיות מאוד גבוהות מהמכשיר הזה כי הוא מקודם בצורה נורא מעניינת ואני חייב להגיד שהאריזה גם כן מרגישה נעימה ביד. אז אני אוהד צדוק מאתר גאדג'טי עם האסוס זנפון 8, כבר מתחילים. אז אנחנו כאן עם פתיחת קופסה של האסוס זנפון 8, סמארטפון הדגל החדש של אסוס, שאמור להיות מכשיר קומפקטי ועדיין עוצמתי, דבר שאנחנו לא רואים הרבה בשוק. המכשירים הקטנים שאנחנו רגילים אליהם נעים בין הסמסונג גלקסי S21 לאייפון מיני, אבל כאן באמת אסוס מנסה להבין משהו קצת שונה. מכשיר דגל שהדגם המרכזי שלו אמור להיות קומפקטי ועוצמתי, עם מרכז השבבים סנאפדרגון 888 וזיכרון פנימי של 16 ג'יגאבייט, ככה שלנו כאן את הדגם העוצמתי במיוחד. יהיה גם דגם עם 8 ג'יגאבייט, נפתח אותו, קצת מתעקש בזהירות, נשים את הסכין בצד. טוב, אני חייב לציין שהאריזה היא די פנסי, מרגישה קצת מחוספסת, משהו שהוא עדיין קרטון, אבל חומר שטיפה יותר מרגיש מושקע. שעות כאן מקדימה את השמונה, כמובן אסוס זנפון 8, בתחתית יש פה את הלוגו. אין לנו יותר מדי פרטים על הקופסה של המכשיר, אבל היא באמת קופסה יפהפייה, אני חייב להגיד לזכות אסוס. ובואו נפתח אותה. גם נפתחת בקלות, לפעמים יש מכשירים שהם עקשנים, בעיקר הסינים. עושים את הקופסה בצד. כמובן שאנחנו מתחילים עם הדברים הלא מעניינים, כנראה יש פה ספרות. אם אני צריך לנחש גם יש פה איזשהו קייס. נראה. אל תדאגו, כבר נגיע למכשיר. קצת ספרות. קייס. פלסטיק די קשיח, האמת שהוא מרגיש כמו קייס מאוד איכותי דווקא. כאן גם יש מאחורה את הלוגו של האסוס זנפון, שחור, טיפה מחוספס, נעים מאוד למגע. יש כאן את החור למערך הצילום, שבמכשיר זה הוא כולל שתי מצלמות בלבד, כמובן שתי מצלמות אחוריות ומצלמה קדמית, אבל טרנד השלוש והארבע קצת פסח על האסוס, שזה לחיוב. אם באמת יש לנו פה שני חיישנים איכותיים, אז זה עדיף בהרבה על סתם לדחוף מצלמות שהן פשוט לא שימושיות, ואם נודע על האמת ברוב המקרים גם לא איכותיות. בואו נוציא את המכשיר, נראה מאוד מגיע לנו באריזה. כבל USB-C ל-USB-C ומתן, בואו נראה באיזה מהירות הוא, אני מניח שהוא fast charging מאיזשהו סוג. קיבלנו פה מתן מהיר ישר באריזה, 30 וואט. זה קריצה לכל החברות שחלטו לוותר על מתנים בעקבות אפל. נשים את כל הקופסות בצד, נעבור למכשיר שזה בעצם המיין איבנט שלנו. אז נפתח אותו. עקשן. זהו המכשיר, האסוס זנפון 8. אני חייב לציין שהוא באמת די קומפקטי. יש לנו פה עוד כמה מכשירים שאנחנו נשווה אותם אליהם, או שאנחנו נשווה אותו אליהם. אני אישית מסתובב עם הגלקסי S21 כבר תקופה ארוכה. מכשיר אישי שלי, זה הדיילי דרייבר שלי נקרא לו ככה. זה שאני מסתובב איתו כל יום. אפשר עוד כאן את מערך הצילום עם שתי מצלמות, אנחנו עוד נרחיב עליהם טיפה. ובואו ניתן הפעלה ראשונה למכשיר לפני שתחיל לדבר על כל הפרטים הטכניים. זה נדלק, אסוס. אז תוך כדי שהוא עולה, האסוס זנפון מגיע עם מסך 5.9 אינץ', Full HD פלוס, כמובן מסך רחב. יש לנו כאן מצלמת סלפי קדמית שהיא חור למעשה בתוך המסך, כמו שדרגלנו ברוב המכשירים המודרניים. לפני הסטאפ, כל כך להגיד שהמסך מאוד מאוד יפה, זה מסך AMOLED, שמרות בעל דיוק צבעי מאוד מאוד גבוה, הוא מאוד מקויל אפילו לפי התיאור של הפרס ריליס שקיבלנו, מקויל עד כדי רמה כלשהי מהמפעל, שזה דלטה קטן מאחד, שזה די גבוה. חוץ מזה, הוא תומך ב-HDR10, מאוד נוח לאחיזה ביד. מאחור יש לנו שני מצלמות, מצלמה ראשית 64 מגה פיקסל,
ומצלמה משנית 12 מגה פיקסל. אנחנו נבחן אותם לעומק בסקירה המלאה, כי יהיה מאוד מעניין לגלות האם המהלך של לבחור שתי מצלמות בשאיפה שהן איכותיות עם חיישנים של סוני, משתלם לנו כצרכנים, כי באמת אני לא רואה צורך בשלוש מצלמות ברוב המקרים. המצלמה המשנית, ה-12 מגה פיקסל, היא בעלת גם מצב צילום של זווית רחבה וגם למקרו, ככה שזה מאוד מעניין לראות איך השילוב הזה עובד ביחד עם חיישן שאמור להיות יותר איכותי מהרגיל. כאן מאחור יש לנו את האסוס זנפון, גם הלוגו כמו שראינו בקייס, עם סך הכל עיצוב די סטנדרטי, אני חייב להגיד, הוא טיפה שמנמן, שזה אני יכול להגיד משירות שאני מרגיש את זה כבר עכשיו במעבר מהגלקסי S21. יש לו סוללת 4000 מיליאמפר, שזה לא גודל יוצא דופן, אבל גודל בהחלט ראוי למכשיר בגודל יחסית קומפקטי של 5.9 אינץ'. ממשק מאוד מאוד דומה לאנדרואיד הרגיל, אפשר לראות גם תפריט ההתראות, מאוד מאוד מוכר למי שמשתמש במערכת הפעלה. אנדרואיד בגרסה נקרא לה הוונילה שלה, הטבעי שלה, מאוד מאוד דומה. יש כאן טיפה שינויים, אני כבר יכול לראות שיש כאן איזה סוג של חלק עליון של כנראה אפליקציות פופולריות או אפליקציות ממולצות, מתחת לזה שאת כל שאר האפליקציות שלנו במגירת האפליקציות, קודם כל זה שיש מגירה זה כבר טוב, אנחנו תמיד בעד המגירות ופחות בעד המודל האייפוני לפחות במכשיר האנדרואיד. דבר נוסף שהייתי רוצה לציין, קודם כל בצד ימין יש לנו פה את הכפתור הנעילה, הדלקה ופתיחה, שהוא באיזשהו צבע חלחל פשוט יפהפה, אני מאוד מאוד אוהב את זה, יש לו איזה טינט כזה מגניב, האמת שהיה מגניב זה היה מופיע בעוד כמה מקוד במכשיר, אבל הכחול הזה ממש מגניב. חוץ מזה יש למכשיר רמקולים סטריאופונים, אחד למעלה, אחד למטה, כך שבמצב צפייה תקבלו בעצם את כל הסאונד ישירות אליכם, שזה גם כמובן נורא נורא חשוב וישפר את חוויית המולטימדיה שלכם. קצת לגבי ערכת השובים, הסנאפדרגון 888, ערכת השובים המהירה ביותר היום בשוק, מצוידת במכשיר הזה, עם 16 ג'יגאבייט רם, ככה שהביצועים אמורים להיות פה פשוט נפלאים, יעמוד לכם פה אפשרות להריץ הרבה משימות במקביל, בצורה די נוחה ומהירה, אפשר לראות כבר שכל הפלואו של השימוש במכשיר הוא פשוט מאוד מאוד מהיר. פה כבר הפעלנו את המצלמה, בואו ניתן איזה שוט קטן. אני חייב לציין שעל המסך זה נראה נפלא. מצלמה באמת מרשימה. החיישן הראשי שכרגע עשיתי בו שימוש בצילום, מסוג IMX686, החיישן שנמצא כאן. מדובר בחיישן שאמור להיות חדש מהסדרה החדשה של סוני, ואנחנו מקווה שבאמת ייתן ביצועים טובים. כאן הבדיקה הזריזה שעשינו, נראה מאוד מאוד מרשים. חיישן משני, כמו שאמרנו, 12 מגה פיקסל, מסוג IMX363, גם כן של סוני, שהוא ישמש לצילום בזווית רחבה ומקרו. בואו רגע נבדוק גם אותו, אז אם אנחנו כאן, נעשה זווית רחבה, ותוכל לראות ההבדל. אז כאן זווית רגילה, זווית רחבה. המעבר ביניהם מאוד מהיר, הצילום מאוד מהיר, שזה אני חייב להגיד שזה מאוד מאוד מעניין, ומפתיע לטובה. מצלמה קדמית, סלפי, אם בא לכם לראות אותי לרגע, ורונן פה לידי. שלום. גם המצלמה הקדמית היא מצלמת 12 מגה פיקסל, עם אותו חיישן כמו החיישן המשני, ככה שאנחנו מצפים לאיכות מאוד טובה גם ממנה. בואו נשווה רגע את הזנפון 8 לאחד מכשירי הדגל הקומפקטים הפופולריים האחרים שיש בשוק, הסמסונג גלקסי S21, המכשיר שאני מסתובב איתו באופן יומיומי. אפשר לראות שהם די דומים בגודל, הסמסונג הוא 6.2 אינץ', האסוס זנפון 8 הוא 5.9. האסוס באמת אכן טיפה יותר קטן, הוא לא אייפון מיני קטן חשוב לציין, אבל הבלנס שלו מאוד מאוד מעניין אותי, הוא טיפה יותר שמנמן מהגלקסי S21, ודי מרגישים את זה מיד שאוחזים במכשירים. אבל מנגד, הגובה שלו הוא באמת קומפקטי, ואני בהחלט יכול להשתמש במכשיר כזה. אם אתם רוצים עוד השוואה אחת, לפני שאנחנו מסיימים, אז ניתן לכם פה את האייפון SE, שזה בעצם אחד, האייפון SE 2, סליחה, שזה בעצם אחד עיצובי האייפון היותר מוכרים שיש בשוק, כל אחד שעבר עם אייפון 6 או אייפון 7 או אייפון 8, מכיר את העיצוב הזה, עיצוב מאוד מוכר. כמובן שהמכשיר הזנפון יותר גדול ביחס אליו, אבל באמת שלא בהרבה, והאחיזה סך הכל די דומה ברמת הגובה, כמובן שהאייפון הרבה יותר דק והזנפון קצת שמנמן, ונראה לי שאפשר לסיים כאן. אז עד כאן הייתי יועץ הדוק עם פתיחת קופסה של האסוס זנפון 8, מכשיר קומפקטי, עוצמתי ונראה מרשים מאוד. המסך באמת נראה יפהפה, אני מת לקרוא לעבוד קצת ברגע שבאמת יצאו כל הפרטים המלאים. אז עד הפעם הבאה, להתראות.